אתה בטוח שזה לעניין? בטח שזה לעניין. זאת הזדמנות להשתפשף במשחק מול מצלמה ולהרוויח כסף. אני רציתי תפקידים רציניים. אני מפחד שמישהו חשוב יראה את זה ותארס לי הקריירה. הלוואי שמישהו חשוב יראה את זה. אתה יודע איך סילבסטר סטלונה התחיל את הקריירה שלו? משחק אדמים. איזה משחק אדמים? איטליאן סטליון. בתפקיד סטאד. סרט פורנו, הוא משחק שם פר ארבעה איטלקי שמזיין כל מה שזז. יש שם סצנה שהוא ועוד כמה אנשים רוקדים ערומים במעגל הוגה הוגה עם הבולבול בחוץ. איזה במאי חשוב ראה אותו שם, נדלק, ותראה איפה הוא היום. זהו, אני סיימתי. את כל הפודרה שלי גמרתי עליך. למה? הוא מזיע שם נורא? לא, אבל אתה ראית מה יש לו שם. זה כמו לפדר שני אבטיחים. טוב, יאללה גבע, שיהיה בהצלחה. שתחרר, ואל תשכח מה שלימדתי אותך. אתה תפוס, תקוע, כל סוג של משבר. סתיחה. איי, אני מודה לך שאת עוזרת למפקד עמית שחזר משדה הקרב. כן. אמרתי שאני מודה לך שאת עוזרת למפקד עמית שחזר משדה הקרב. כן, חזק. אני מודה לך... די. סליחה, סליחה, קאט, קאט. אני לא יכול להמשיך ככה, היא לא עונה לי לטקסט. מה אתה עוצר לי טייק? מה אתה עוצר לי טייק, חתיכת מטומטם? כי אני לא יכול להמשיך, היא לא עונה לי לטקסט. מה אכפת לי בטקסט שלך? חתיכת שמן מטומטם, אל תבלבל לי את המוח. תעוף בחזרה לסט ותחזור לתנוחה. עוצר לי את הצילומים. מי הביא לי את השמן הזה, אה? אני רוצה שתביאו לי עכשיו שחקן מקצועי, או שאנחנו נצלם מחר עם מישהו אחר. זה בעייתי לבטל, אני לא יודעת אם הצוות יהיה פנוי מחר. אז מה את רוצה שנעשה? את לא רואה שאנחנו במשבר! סליחה. זהו זה. אני הולך לרוק את השמן הזה! אתה בחיים לא תעבוד עם פאק יו הפקות!